שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-25 לנובמבר 2015, יום רביעי, והיום כמו אתמול הוא יום עם אנרגיות מנטליות מאוד מאוד חזקות. אנחנו יכולים להיות יותר ממוקדים, יותר ישירים, יותר מפלסי דרך אל המטרות שלנו, תוך כדי שיקול דעת, תוך כדי ממוקדות, תוך כדי הכלה מחשבתית. צריך לנצל את הימים האלה כדי להתקדם קדימה, כדי לפעול תוך כדי חישוב וניקיון מחשבתי, היגיינה מחשבתית, איך אנחנו בונים את החיים שלנו יותר טוב. כמו אתמול, יום להיזהר בו מאיך שאנחנו אומרים דברים, לא לומר אותם בצורה חותכת מדי, ובאמת יום שכדאי להשתמש בו כדי ללמוד חומרים חדשים, כדי לפתוח את הראש, כדי לכתוב, כדי לעשות כל דבר שדורש מאמץ מנטלי ומחשבתי, תנצלו את האנרגיה הזאת. מאחר הצהריים יש זווית לא נוחה של פלוטו לציר הדרקונים, אנחנו צריכים להיזהר לא להסתכל על חצי הכוס הריקה, דווקא על המלאה, ולבנות את החיים שלנו בצורה חיובית. לא להיות קנטרנים ומלאי תרוניות על מה שחסר, לא להיות אובססיביים בקשר למה שהיינו רוצים ואין. דווקא לזרוע כל פעם משהו קטן, חדש וחיובי בתוך החיים שלנו, ולבנות אותם ולתכנן אותם ככה שיהיה יותר ממה שאנחנו רוצים. הלילה אנחנו מגיעים לשיא התהליך הירחי של החודש האחרון, ירח מלא בתאומים, מה שמבטיח קצב מהיר, צורך בגיוון. אנחנו יכולים להשתעמם מהר, אז כדאי שנעשה משהו עם הירב הזה. בין אם זה לראות משהו שמאוד מעניין אותנו בטלוויזיה, לקרוא איזשהו חומר חדש בעיתון או באינטרנט או בספר, או אפילו לצאת החוצה, כל מה שיכול לתת לנו קצת גיוון תרבותי, יכול להיות נהדר היום, אם זה הקראות שירה, הופעות, מחול, תיאטרון, אמנות, תערוכות, תעשו משהו עם הערב הזה, אפילו אם זה לדבר עם חברים, כי השיחות אפילו יכולות להיות מאוד מעניינות היום. זה ערב לפתוח בו את הראש, להרחיב את האופקים, ולהכניס קצת רעיונות חדשים לתוך הספרה המחשבתית שלכם. אז תהנו! זה מה שיש לי להגיד לכם, ותודה שהייתם איתי. אנחנו נתראה מחר. להתראות.